ילדים יקרים וצדיקים, ילדים טובים, אני רוצה להגיד לכם משהו ככה לסיום. הבת שלי גם יושבת פה, חיים שלה, בהודיה שלי. ואני רוצה להגיד לכם שאחד הדברים הכי מתוקים שיש ביהדות, זה הכבוד לאבא ואמא. והכבוד של אבא ואמא, זה כמו שאמר אליי מקודם, זה כבוד מלאכים. אתם יודעים שהודיה רואה אותי והיא יושבת, מה היא עושה? עומדת. למה? כי הכבוד זה לעמוד בפני ההורים. חוץ מזה שהיא רואה אותי ועומדת, אתם יודעים איך היא רצה אליי? במהירות. ואתם יודעים מה היא מבקשת ממני? מי יודע? הודיה, אל תעני. מה היא מבקשת ממני? נכון, אילי! היא לוקחת לי את היד ומנשקת לי את היד. למה? זו הלכה בהלכות כיבוד הורים. נכון, הודיה חיים? איך היה השיעור? אה? כיף. כיף היה? והיה טוב? חיים של אבא. כשאת רואה אותי, מה את עושה? רצה אליכם. רצה אליי, ו? מנשקת לכם את היד. ומה? מנשקת לכם את היד ומחבקת אתכם. מנשקת ואז מחבקת. למה מנשקים לאבא את היד? בגלל מתוך כבוד ובגלל שאבא עשה לנו הכל. בגלל שמה אבא עשה? הכל. חיים שלי, אני אוהב אותך. הכי בעולם. הכי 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 בעולם. התחזקנו קצת מהשיעור הזה? כן, למדנו מה זה אבא ואמא? אני יכול להעיד עליך שאת יש לך כבוד לאבא ואמא. חיים שלי. אמן שיהיו בריאים תמיד. אמן, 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 אמן על הילדים שלי, שלא ירשו את השריטות שלי, שיחבקו אחד את השני, אמן שיהיו בריאים תמיד. בית מתבונן ביציע, צופה מהצד ומריע, גם בתאום, גם ברקיע, עוזב את הכל ומגיע. רק תחבקו אחד את השני, אמן שתהיו בריאים תמיד.